סוניק דה הדג'הוג הוא בין המשחקים הראשונים שאי פעם שיחקתי, ולפיכך זו סדרה שתמיד יהיה לה מקום מיוחד אצלי. כי אני מבין שאלו לא ההתחלות שאתם רגילים אליהן בדרך כלל, אבל זה משהו שבאמת הייתי חייב לציין ולהדגיש. כבר מגיל ממש צעיר הייתה לי חיבה על משחקי וידאו. אני אפילו זוכר את עצמי משחק במקלדת קומפי. אני חושב שהרבה מכם לא יודעים על מה אני מדבר בכלל, אבל הנקודה היא שיום אחד אבא שלי הוריד לי משחק בשם סופר מריו. ואחרי ששיחקתי אותו כמה פעמים, הגעתי למסקנה שזה לא היה בדיוק מה שאני רוצה. התלוננתי על כך לאבא שלי ואמרתי לו שאני חושב שהמשחק איטי מדי, ובתגובה לכך, אבא שלי הוריד לי את סוניק דה הדג'הוג למחשב. אני לא יכול אפילו להתחיל לתאר לכם כמה שיחקתי את המשחק הזה. ובגלל כל הסיפור הזה, הפכתי להיות מעריץ מושבע של סוניק. הייתי משחק את המשחקים איך שהם היו יוצאים, שיחקתי כמעט כל משחק בסדרה הזאת, ופשוט חרשתי את המשחקים שנורא אהבתי ממנה. עד היום יש לי כמעט את כל המשחקים בסדרה הזאת בדרך זו או אחרת. יש לי כל כך הרבה זיכרונות טובים מהסדרה הזאת, ואני באמת חושב שהיא חלק מהסיבה שאני הגיימר שאני היום. כן, אוקיי, בואו נעצור עם הגיישיט הזה ונעשה את זה אשכרה כמו שצריך. ברוכים הבאים לביקורתון סוניק. סוניק דה הדג'הוג הוא משחק פלטפורם שפותח על ידי סוניק טים ושוחרר על ידי סגה לסגה ג'נסיס. למי שלא יודע, הסגה ג'נסיס היא בין הקונסולות המצליחות ביותר אי פעם. זו קונסולה ששימשה בתור המתחרה הראשית לשתי הקונסולות של נינטנדו, ה-NES וה-Super NES. עם כל ההצלחה של מריו בשוק, סגה החליטה שהיא רוצה להתחרות בנינטנדו עד הסוף וליצור לעצמה דמות שתייצג אותה בדיוק כמו שמריו מייצג את נינטנדו. בסופו של דבר, סוניק טים, או כפי שהם היו ידועים אז, סגה AMA, התלבטו בין ארמדילו, כלב, ארנב, פריטי מאץ' תיאודור רוזוולט בפיג'מה וקיפוד בשם מיסטר נידל מאוס. לבסוף הקיפוד הוא זה שנבחר, אבל לא בדיוק זרקו את כל שאר הדיזיינס. תיאודור רוזוולט בפיג'מה הפך להיות הבסיס של הרשע הראשי בסדרה, דוקטור רובוטניק, או כפי שהוא ידוע היום, דוקטור אגמן, והארמדילו הפך לדמות בשם מייטי די ארמדילו, דמות שהופיעה אולי בשני משחקים, ולא שמעו ממנה מאז. אאוץ'. הצבע הכחול של סוניק נבחר כדי שיתאים עם הלוגו של סגה, והנעליים שלו קיבלו השראה מהנעליים של מייקל ג'קסון. האישיות של הדמות הושפעה מהקמפיין בחירות של באותו הזמן מתמודד לנשיאות, ביל קלינטון. אז עם הדמות מוכנה, סוניק טים התחילו ליצור את המשחק שהתחרה במשחקי מריו, וכדי לעשות זאת, הם החליטו שהמשחק והדמות צריכים להיות מהירים ועם אטיטוד. ובקיצור, סדרת המשחקים שאנו מכירים כיום נוצרה, סוניק הקיפוד. עכשיו, יש 3 אנשים שאני מרגיש צורך נורא גבוה להגיד את שמם. אחרי הכל, הם נחשבים היוצרים של סוניק הקיפוד. הירוקזו יסוהרה, הדיזיינר של הגיימפליי והשלבים בסדרת סוניק. נאוטו אושימה, מעצב הדמות של סוניק ודוקטור אגמן. וכמובן, יוג'י נאקה, המעצב המפתח הראשי לשעבר של סדרת סוניק, ואפילו ראש סוניק טים לשעבר. המשחק במקור יצא ב-1991 לסגה ג'נסיס, אבל כיום אפשר להשיג אותו כמעט לכל מקום. לא, אני לא צוחק, אפשר להשיג אותו אשכרה לכל דבר אפשרי. המחשב, אקסבוקס, פלייסטיישן, וירטואל קונסול, אנדרואיד, iOS, המקרר שלכם, זה באמת משחק שנמצא בכל מקום. עכשיו, מכל הפורטים האלה, אני משחק את גרסת המחשב לצורך הביקורת הזאת. אני חייב לציין שזה הרגיש לי די מוזר בהתחלה לשחק את המשחק עם מקלדת ולא עם שלט, אבל התרגלתי לזה די מהר. כי בסופו של דבר, ככה במקור שיחקתי את המשחק. עכשיו, אתם בטח כבר יודעים שבימים ההם לא בדיוק היה למשחקים סיפור. אני מתכוון, איך שתתחילו את המשחק הזה ספציפית, לא יהיה שום קאצין או משהו מהסוג. לא, אתם ישר תתחילו את השלב הראשון. אבל אם כן הייתה עלילה כלשהי בימים ההם, ניתן היה ללמוד עליה רק מהחוברת הדרכה שהגיעה עם המשחק. במקרה של סוניק 1991, כן, זה אחד השמות של המשחק, העלילה, או יותר נכון, הרקע של המשחק ממש פשוט. בניסיון להשיג את כל 6 יהלומי הכאוס, דוקטור רובוטניק הופך חיות לרובוטים תוקפניים, וכלה את חלק מהחיות בקפסולות שונות. בתגובה לכך, על סוניק לשחרר את החיות, לאסוף את יהלומי הכאוס בעצמו, ולעצור את דוקטור רובוטניק. במילים אחרות, הסיפור זה, רובוטניק הוא בן זונה, לך תעצור אותו. זה לא בדיוק משהו שניתן להחשיב בתור עלילה, אלא בתור, כפי שאמרתי קודם, רקע למשחק, ותאמינו לי שזה בהחלט מספיק כאן.
טוב, אז אני רוצה להוציא את הדברים הקטנים מהדרך קודם. הגרפיקה של המשחק עד היום מושכת אותי. זה בהחלט בין המשחקים היפים ביותר על הג'נסיס. הוא צבעוני, אני אוהב את הרגשת העומק, ואני באמת עדיין אוהב את הפרזנטציה של המשחק סך הכל. אני גם ממש רוצה להחמיא למוזיקה של המשחק. מסוטו נקמורה, מלחין המוזיקה, עשה עבודה מעולה ביצירת טרקים אייקונים. ברצינות, אין אחד שלא מכיר את הטייטל סקרין, גרין היל זון, הפיינל בוס ועוד הרבה מאוד טרקים שונים מהמשחק. אני גם שמח להגיד שזה דבר שיהיה בכמעט כל משחק בסדרה הזאת. תגידו מה שתגידו, אבל הסאונדטרק של משחקי סוניק תמיד פצצה לגמרי. טוב, כמעט תמיד. אז מה בעצם אתם עושים בכל שלב? כמו שאמרתי, סוניק 1 הוא משחק פלטפורם במהירות. וכדי שדבר כזה באמת יעבוד כמו שצריך, אתם צריכים לוודאות שלא עשיתם פאק-אפ לפיזיקה, ל-level design ול-controls. אני אתחיל מהקונטרולס. סוניק 1991 הוא משחק נורא פשוט מהבחינה הזאתי, ובכללי. אתם יכולים רק לרוץ, לקפוץ ולהשתמש באפשרות הרולינג. השליטה במשחק הזה פשוט מעולה ומדויקת, אתם באמת בחיים לא תיתקלו בבעיה בגלל שהקונטרולס לא היו טובים. כדי באמת לקבל מהירות במשחק, אתם צריכים לבנות מהירות. כלומר, אתם צריכים לרוץ למשך כמה זמן כדי באמת לצבור כמה שיותר מהירות. זה משהו שגם מתחבר לפיזיקה המעולה והמדויקת של המשחק. הקפיצה שלכם תשמש אתכם להרבה דברים, ביניהם פלטפורמינג ולהרוג אויבים. כדי להרוג אויב אתם צריכים פשוט לקפוץ עליו. כן, זה נורא פשוט, ומשום מה, גם נורא מספק. בעזרת הקונטרולס והפיזיקה תוכלו להשתמש באפשרות הרולינג. כאן המהירות באמת נכנסת לתמונה. כאשר סוניק עם מהירות מספיק גבוהה, תוכלו ללחוץ על מקש הלמטה, וסוניק יתקרבל לכדור. הכדור הזה ימשיך לצבור מהירות, וזה בין הדברים המספקים ביותר שאפשר לעשות במשחק. האמת, להיות במצב סופר מהיר ולהצליח לשמור על המהירות הזו להרבה זמן, זה בין הדברים היותר כיפים ומספקים שיש במשחק, ואני פשוט מת על זה. ועכשיו בואו נדבר על ה-level design. המשחק מחולק ל6 זונס, כאשר כל זון מחולק ל3 אקטס, עם בוס פייט נגד רובוטניק באקט השלישי. לכל זון יש את האויבים, המכשולים, הבוסים הממש קלים והגימיקים שלו. בכל שלב מפוזרים הרבה טבעות. הטבעות הללו הם בעצם החיים של סוניק. כאשר תיפגעו, אתם תזרקו את כל הטבעות שהיו עליכם עד כה, אך תשרדו את הפגיעה. ברגע שתיפגעו יהיה לכם גם צ'אנס לאסוף חלק מן הטבעות שנפלו לכם, ככה שתוכלו לנסות ולהציל את עצמכם. אם כי יש דברים שיהרגו אתכם לא משנה כמה טבעות יש לכם, כמו להימחץ או ליפול לבוטמלס פיט. כמו כן, על כל 100 טבעות שתשיגו, תקבלו אקסטרה לייף. כן, יש לסוניק מספר חיים מוגבל, ואם תאבדו את כל החיים הללו, תצטרכו להשתמש בקונטיניוס כדי להמשיך. במידה ויגמרו לכם הקונטיניוס, טוב, זה חזרה לטייטל סקרין בשבילכם. סוניק 1991 הוא לא משחק שאפשר לשמור בו. טוב, לא משחק שהיה אפשר לשמור בו, אבל ברוב הפורטים שיש היום, אפשרות השמירה נוספה אל המשחק. במהלך השלב יש גם צ'ק פוינטס, ככה שאם תאבדו חיים, אתם תתחילו מהצ'ק פוינט. כל שלב במשחק יכול להיות נורא קצר, אבל המשחק גם נורא מעודד אתכם להסתובב טיפה בשלבים ולמצוא דברים שונים שיכולים לעזור לכם. כמו מגן, או טבעות, פאוור-אפ שיהפוך אתכם לבלתי מנוצח לזמן מוגבל, ועוד. אז אני חושב שכדאי לדבר על כל זון במשחק ולהגיד לכם באמת מה אני חושב על כל אחד מהם. גרין היל זון. זה הזון הראשון במשחק. הוא נורא פשוט והוא מראה לכם את היכולות של המשחק. הוא מהיר מאוד ונותן לכם ללמוד את המכניקס של המשחק. זה הזון האיקוני ביותר בסדרה, יחד עם המוזיקה המרגיעה שלו. נקסט, מרבל זון. אוקיי, כן, אני פחות מת על האחד הזה. הוא הרבה יותר איטי מגרין היל זון והוא נורא ליניארי. הוא יכול לשעמם ואני באמת לא כזה אוהב אותו. ספרינג יארד זון. זה כבר יותר טוב ממרבל זון, אבל אני חושב שהם קצת הגזימו עם כמות הספרינגס. סך הכל זה שילוב די נחמד של גרין היל זון ומרבל זון. אני גם די אוהב את הבוס פייט שלו. לייבריף זון. שלב הפאקינג מים של המשחק. אני לא בדיוק אוהב שלבי מים במשחקים, הם כמעט תמיד איטיים ועם גימיק אוויר מעצבן, והזון הזה נופל תחת כל הקטגוריות. כאשר סוניק מתחת למים, הוא חייב לקחת בועות אוויר כדי לשרוד. הקטע הוא שמתחת למים, סוניק כל כך איטי והוא לא יכול לשחות. אתם יודעים? המוזיקה טביעה בשלב הזה היא הסיבה המרכזית לסיוטים שלי בהיותי ילד. יש הרבה דברים שאני לא אוהב בזון הזה, אבל אתם יודעים מה? רק לדבר על הדברים האלה לא עומד לעשות לזה צדק, לא. הפעם,
אני עומד לשיר. זה שלב המים, אני לא אוהב אותו. למען האמת, אני די שונא אותו. הוא משעמם ופשוט איטי מדי. הוא בעל גימיקים שפשוט חופרים מדי. מי חשב שזה רעיון טוב לשים שלב איתי במשחק מהירות? אין כאן דבר טוב, אין כאן דבר טוב, זה פשוט היה רעיון לא טוב. בשלב הזה אין לי כבר עוד מילים, כי ברצינות שחפרתי את החיים. בסך הכל זה שלב בן זונה, כי כל דבר כאן מחרפן לי את הצורה. גם הרעים כאן, גם הרעים כאן, אני לא אוהב אותם. ברצינות שכל דבר כאן חרא, חוץ מהבועות ששומרות לי על כן, זה זין של שלב למקרה שזה לא היה מובן, אין פה שום דבר טוב והוא באמת מרגיש לא שייך למשחק סוניק. אבל אפרנטלי, סוניק טים לא מסכים איתי כאן, כי הסגנון הזה חוזר גם לשלב האחרון. כן, הבוס בזון הזה הוא גם הבוס הכי מציק במשחק. ליטרלי אין בשלב הזה כמעט משהו טוב מלבד המוזיקה וחלק קטן מאוד מהלבל דיזיין. אבל פאק די סטייג' סטארלייט זון. אני לא אשקר לכם, זה כנראה הזון הכי אהוב עליי מהמשחק. יש בו מספיק מכל דבר והלבל דיזיין שלו פשוט מדהים. הוא מהיר, הוא נותן פרס לאלה שחושבים מחוץ לקופסה, וסך הכל זה באמת הזון הכי אהוב עליי מהמשחק. לפי דעתי, ככה לבל דיזיין של משחק סוניק צריך להיות. אם כי אפשר אולי להגיד שיש כאן הרבה בוטמלס פיץ וחרא רעים, אבל היי, ביחס ללייבריף זון זו מתנה מהאל. יש פה גם את הבוס פייט האהוב עליי מהמשחק, כאילו הוא עדיין קל רצח, אבל יש לו גימיק די שונה ביחס לאחרים שבאמת מבדיל אותו מהם. סקראפ ריין זון. זה הזון האחרון במשחק, יש כאן הכל מהכל, ככה שיש כאן דברים שאני באמת לא אוהב, ובאותו הזמן דברים שאני ממש אוהב. הוא מלא בדיקיש דיזיין כמו בוטמלס פיץ ודברים שלא תראו באים. הדברים הרעים בולטים בעיקר באקט 1 ו-3, האמת שאקט 2 די אחלה. זה גם פה שיש את הפיינל בוס, שהוא עדיין נורא קל, אפילו אם אתם לא יכולים לקבל פגיעות בכלל. ועם זה סיימתם את המשחק. כן, לא הייתי אומר שזה משחק ארוך במיוחד או קשה במיוחד, האמנם אני לא באמת הבן אדם לדבר בהתחשב בזה שאני זוכר כל שלב כמעט בעל פה, אבל אני באמת לא חושב שזה משחק קשה כל כך. אוי. Try again. כן, אוקיי, אולי כדאי שאני אדבר על הספיישל סטייג'ז. אם תגיעו לסוף שלב עם מינימום 50 טבעות, תופיע טבעת ענקית שאליה תוכלו לקפוץ. אם תבחרו לקפוץ על הטבעת הענקית, תגיעו אל הספיישל סטייג'. כן, אין ספק שביצירת הדברים האלה הרבה מאוד סמים היו מעורבים. הספיישל סטייג' זה מקום להשיג קונטיניוז, והכי חשוב, את יהלומי הכאוס. ברגע שתשיגו את 6 היהלומים, תוכלו לקבל את הסוף הטוב. כן, זה באמת לא כזה משנה. בסך הכל, אני באמת חושב שהלבל דיזיין והפיזיקה מעולים. אני באמת אוהב כשמשחק נותן פרס לאנשים שחושבים קצת מחוץ לקופסה ומנסים לעבור את השלב בדרכים שונות. ככה שהלבל דיזיין באמת מעולה ברוב השלבים. כן, ברוב השלבים. סוניק דה הדג'הוג 1991 הוא בהחלט בין המשחקים המשפיעים ביותר על... טוב, משחקים. ההצלחה של המשחק היא מה שנתנה לסגה שם, ואפילו הובילה לסדרה שלמה של משחקי סוניק שממשיכה עד היום. פאק, עצם זה שאנחנו מדברים על המשחק היום, רק מראה כמה הוא הצליח. ואם להגיד את האמת, אני די מופתע שסגה עדיין לא נתנה למשחק רימייק ב-HD. אבל מי יודע, אולי זה עוד יבוא. אני רוצה שנייה לציין לטובה את גרסת האנדרואיד של המשחק, כי תאמינו או לא, זו הגרסה הטובה ביותר. היא מוסיפה לסוניק את הספין דאש והיא מתקנת הרבה מאוד מהבאגים שהיו בגרסה המקורית, כמו הקטע של הסלואו-דאון הנוראי הזה. הבעיה היחידה שלי עם הגרסה הזאת היא הקונטרולס, אבל אני מנחש שזה בגלל שאני לא רגיל לשחק יותר מדי דברים על הטלפון. אבל בכל זאת, זה לא עצר אותי מלהשלים את המשחק. אני רק מקווה שסגה יביאו את הגרסה הזאת לסטים יום אחד. אבל עם כל המחמאות שאני נותן כאן, תאמינו או לא, זה המשחק שלפי דעתי הוא החלש ביותר ממשחקי סוניק הקלאסיקס.
וככה בדיוק זה אמור להיות. סיקוול אמור לשפר דברים מהמשחק הקודם. סוניק דה הדג'הוג מקבל 9 מתוך 10. אני באמת ממליץ לכל חובב ז'אנר הפלטפורם לשחק את המשחק ואת כל המשחקים האחרים בביקורתון הזה. משחקי סוניק הקלאסיקס הם משחקים שאני לפעמים משחק סתם כשמשעמם לי. אני באמת אוהב את המשחקים האלה היי ריפר. תחסוך ממני, יש לנו בעיה. בעיות, כן. לפי מה שהבנתי, הפרח הדפוק הזה לא בדיוק עובד לבד. כן, זה לא בדיוק חדש לי. ולא מצאת את זה טיפה מוזר שהוא היחיד שהציג לך עד עכשיו. כן, הוא לא בדיוק היחיד שהציק לי עד עכשיו. יש גם את הקול המציק הזה שבא סתם ככה משום מקום. מה המצב? כן, הוא. כן, טוב, אני לא יודע איך אבל אני כן יודע שפלאפל פלאוי ופוקוס פוקסי נותנים לך לשחק משחקים רעים בהדרגה, וברגע שהם יגיעו אל הרמה המבוקשת. כן, טוב, אני מניח ששמעת. Fuck this shit, I'm out. תן לי לסיים את המשפט לפחות. אנחנו לא מדברים על המשחק הזה. אבל לא מדברים על המשחק הזה, נקודה. זה משחק אפיק. לא!